הסיפור הזה מתחיל בנפילה לתוך תהום. כשהשבר הותיר אחריו רק את הרעש. ולא נותר דבר להיאחז בו. לא מהכיוון, לא מהחלום. חשבתי שאוכל להמשיך לרוץ קדימה, בלי להסתכל לאחור. מנסה להסתיר מעצמי את הפצע. את העייפות המצטברת. דווקא ברגע הזה, הזיכרון שלך נפתח. העבר מתחיל להגיח. ואין לך ברירה, אלא להישיר מבט ולצלול פנימה. תראי למצלמה, מה את עושה כרגע? אני לא יכולה לדבר עם מצלמה ככה. למה? אני לא יכולה, אני לא... זה, אני לא... למה? היא לא תמשוך אותך. זה... אלן. כן, באמת, אתה חושב שזה מה ש... ניסיתי. תנסי, מה יכול להיות זה? מה יכול להיות? יכול להיות שזה יהפוך להיות גימיקי לגמרי, וזה חשוב מדי בשביל שזה ייפול על משהו מטופש כזה. מה התוכניות לעוד שבועיים? שאלתי. נראה את מערכת ביום חמישי. ואם לא יבואו? אם לא יבואו, אז לא יבואו. אני אהיה שם. יהיה יותר קל לפנות אותי. זה יהיה פחות בלגן, זה יהיה פשוט איזו בחורה הזויה באוהל. לא ידעתי שזה יהפוך להיות כל כך גדול ברשת. לא חשבתי על... רק אם יש 300-400 איש, אז אני עושה את זה. חשבתי על זה שאני לא מוכנה יותר לשלם את הסחירות הזאת. לא מוכנה. רוב האנשים מחפשים דירה, מבינים שזה כוחות השוק, זה יקר להם מדי, אז הם פשוט לא יודע מה עושים. מה זאת אומרת? אני שם את עצמי בנעליים שלך. אוקיי, לא, תשים אותך בנעליים שלך, למה בנעליים שלי? לא, כי אנחנו בדיוק באותו מצב, ואת כן עושה את זה ואני לא עושה את זה. אוקיי. למה את עושה את זה? תשמע, אני אגיד לך מה שאני אומרת לכל גוף תקשורת שמדבר איתי, אבי. אני, האחריות שלי בתור בן אדם שחי פה, היא להגיד שמשהו פה כואב לי. לא אמורות להיות, לא אמורות להיות, אני לא אמורה לספק פתרונות. אני אמורה שיהיה לי אכפת מספיק בשביל להגיד זאת בעיה שאני חייבת להילחם עליה. אני עובדת 10 שעות ביום. אני ה-best case scenario, ואני לא מצליחה לראות חודש קדימה. אז בוא ביום חמישי, בוא תגיד את כל מה שאמרת. ואם יהיו שמספיק אנשים, אז אין, מישהו בטוח יהיה חייב להגיד, אוקיי, קורה פה משהו. ויש סיבה שזה קורה אחרי תחריר ואחרי ספרד. לאנשים נשבר. משהו בשיטה הזאת לא עובד.
כן, מעניינים. יש מצב שאני מדברת איתי עוד שען. יש לי פה חבר טוב שבא לעזור ויש לו רק שתי ידיים. אני מבינה, אז בואי נעשה דבר כזה. אני אתן לך את הטלפון של רואי נוימן, הוא מטפל בתקשורת, אוקיי? גילחנו את העבודה, אין מה לעשות, אחרת הייתי קורסת לפני שלושה ימים. כמה צפויים? איפשהו בין שני אנשים ל-30 אלף. שנייה, הנה הטלפון שלו. היי, מדברת עם בן, חדשות 10. היי, מדברת ציפי. היי, מדברת תמר. היי, מדברת זה. אני בסך הכל רוצה להעביר את הדירה שלי, וציפי זה לא משהו אישי כלפיי. שנייה, אני נותנת לך את הטלפון של רועי. תמי, יסן? הלו. כן. אוקיי. איזה שאת חבר של דפני. אני יכול להצטרך את העזרה שלך, אפילו שזה לא המקצוע שלך. אני הגעתי לב פה חולה מאוד. אלף, יש מצב שאתה עונה לרגע את הטלפון. לא, די, סוגרים את זה. נו, בסדר, מה אני אעשה? Welcome to my fucking world. בוא נגורים, זה הייתי. טוב שלא בחרת את היום הכי חם בהיסטוריה של העולם אי פעם. אני מעבירה את כל תכולת הבית של ההורים היום. מה, לאיזה דירה? אין לי דירה אחרת. תזרקי גם את המחשב. שואל אותי מה אני רוצה שיקרה. אני רוצה להציס, אני רוצה לגרום לכולם להיות עצבנים פי 10, לפחות. עד עכשיו זה היה על מחירי הדיור. עכשיו זה הפך להיות על הזכות הבסיסית בדיוק. זה all or nothing. מה קורה? אמרו לך שיפנו אותך לפה? את מראות מה קורה איתי. למה? אמרו לך שיפנו אותך בכוח? מה אמרו לך? אמרו לי ש... אני לא יודעת כבר. סמנכ"ל העירייה אמר לי, את חייבת לקחת על עצמך את האחריות, שזה אך ורק לילה אחד, וכל האחריות היא עליי. אבל למה שתקשיבי להם? הרי זאת אותה מערכת שגורמת למה שקורה פה. בסדר, אני יודעת, בסדר, אבל יריב, אני רק מספרת לך. רק מספרת לך מה קורה. יבואו אנשים היום? נראה. מה, אתה יודע אנשים? כן, יהיה איזה מין עולם זה. שתף פעולה איתם, אז מצידם תקסס תמות. לא תקבל שירותי בריאות איכותיים, אם אין לך כך תסתבר. ועל שיתוף באוכל וקורת הגג בכלל... נכון לעכשיו, מבט חטוף אחורה יגלה כאן בין 4 ל-6 אוהלים, לא משהו שמאיים על השלווה התל אביבית הפסטורלית של יום חמישי בערב. עיריית תל אביב הודיעה הבוקר למפגינים שהם לא יוכלו להפגין בצד השני של הרחוב בכיכר הבימה, אלא רק להתארגן במשך לא יותר מ-20 שעות כאן בסדרות רוטשילד, ובמעין מפגן סמלי להפגין את חוסר שביעות הרצון שלהם ממדיניות הנדל"ן של העירייה, בעצם של הממשלה. אני קוראים גיל, אני בן 35, ומדבר רק בשם עצמי, לא בשם אף אחד אחר, ואני מבריר את עצמי, ואת העובדה שאין לי בית. אני הומלס, אני גר היום פה, במקום הזה. זה ידיים שלי רועדות, ואני חושבת שאני, יש מצב שאני חולם את זה, ו... איזה תודה רבה! מכם, אני רואה בכל אחד מכם חבר. לא משנה מה היא הדעה הפוליטית שלכם, ולא משנה איזה קול אתם רוצים להשמיע. ניר? זה עודד. מינגל, מינגל. לא, תהיה שם. רק היום, הצהרתי השביעה, שהוא רוצה... אתה רואה את הבלוג של הדירות בתל אביב? דירה בלי מקלחת, 3,000 שקל. מה זה הדברים האלה? בגסות רוח הבאתי עכשיו 10 אנשים פיזית. ככה, בידיים.
בוא נמשיך. אחד אחד. בוא נמשיך. יאללה, אתה רוצה להביא אנשים, אני אנסה להשיג חשמל. מעולה. תהיה על בשדרת האוהלים שלך? מעולה. דפני או דפנה? דפני. מה? תהיה על בשדרת האוהלים שלך? לא, עדיין לא, אבל אתה רואה פה השלט שם? יש שם גם ערוגה קטנה, זה האוהל שלי. מה, צהוב? את ממש מולי, אני פה בירוק. אוקיי, מגניב. יש אחלה להקה, ראית אותם? כן, שהמשיכו לגדול, שהמשיכו... חבר'ה, תביאו אוהלים! תביאו אוהלים! ואנשים, ותחכה שם. אוקיי, מעולה, ותקשיבי, תרים איתה פה לכל מי שאת מכירה, כל רוטשילד. איך את מרגישה? קולטת? This time in my life, I'll be a voice yet alone. בתור התחלה אנחנו כאן. אנחנו כאן ואנחנו כאן כדי להישאר. אנחנו עדיין הולכים לעבודה. המטרה היא שתהיה מספיק תנועה כאן כדי שאנשים יוכלו להשאיר את הדברים שלהם בלי פחד, לחזור מהעבודה ולפתוח את הדלת של האוהל שלהם כאילו זאת הדלת של הדירה. יש פתאום משום מקום איזה משהו אמיתי. אני לא פוחד להרים את הראש שלי. כל מה שאני רוצה זה שוויון הזדמנויות. וזה לא רק סיסמאות. יש לנו כאן שקיות זבל. אנשים מפוחדים לצאת לחוב וצועקים. יש לי לב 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 לב. יש לי חיים מי מי מי. יש לי כאב כאב כאב. וחלומות שמתייבשים. וצורך ממה ממשי לצדק חברתי. שימו אותי. לב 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 יש לי חיים מי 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 יש לי כאב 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 על ההורים שלי הזקנים לצורך ממה ממשי לצדק חברתי מתגעגעת לאוהלים, לביחד, לתחושה שהכל אפשרי. אבל עכשיו מלחמה, ואי אפשר לדבר על שום דבר אחר. הייאוש מחלחל פנימה. אנשים שוכחים, וגם אני רוצה לשכוח. אבל אני לא מצליחה. אני חיה בעבר. קפואה בזמן. אוכלת את החיסכון היחיד שיש לי. מרגישה את המבט המודאג של ההורים. אומרת שהכל בסדר. ששום דבר לא בסדר. צריך לתקן לך את הפרספקטיבה. תפסיקי להתייסר. תעזבי את החוץ. תתמקדי בעצמך. והכי חשוב, תפסיקי לדבר על המחאה. ברוכים הבאים למעברה של נתניהו. אותנו לא מסרקים מכאן. אנחנו מביאים אנשים לפה עכשיו. תביאו אוהלים, תוציאו את כולם מהברים, תוציאו אותם מבתי הקפה, אין לנו זמן לזה.
גנבו לי את האופניים. באמת? לא יכול להיות, זה רק אנשים טובים. גנבו לי את האופניים. טובה? אולי זה יסוד לדברים. ראיתי אותך בחדשות בערוץ 2. בסדר, אני ראיתי אותך בחדשות בערוץ 2, אבל זה אני שאחרות בערוץ 2. תקשיבי, הלכתי למיקרופון במקום. אני אומרת לך מה אמרתי שם. מה אמרת שם? גם בתל אביב? כן. אמרתי, ברוכים הבאים למעברה של נתניהו. צודקת, כל הכבוד, כל הכבוד, באמת. תקשיבי, זה של כולנו. כל הכבוד. אנחנו חייבים לעשות רעש. צודקת, אנחנו בדיוק מתווכחים בנוגע לזה, כל הכבוד. ואולי תתווכחו שם ותביאו את כל החברים שלכם. כמה שיותר אוהלים. Gente de Israel, vosotros que estáis ahí reunidos en las plazas de vuestras ciudades, este es un mensaje de esperanza y solidaridad desde el Movimiento 15M en España. Acampamos en las plazas de nuestras ciudades para cambiar el sistema político y económico. Unidos nos movemos hacia adelante para conseguir acabar con un sistema que destruye nuestros sueños y nuestras esperanzas. מי שטענו ואולי גם קיוו שמחאת האוהלים תישאר בגבולות תל אביב, נאלצו היום לראות עוד ועוד אוהלים נפרסים ברחבי הארץ. בששת הימים האחרונים הוקמו מחנות אוהלים מקריית שמונה, דרך כפר סבא, חולון, ירושלים, באר שבע. מאות אנשים המשיכו לפקוד גם היום את מתחם האוהלים שהוקם בשדרות רוטשילד בתל אביב עם מחאה על מחירי הדיור. בשלב הזה כמובן הגיעו גם הפוליטיקאים. ניצן הורוביץ ממרץ העביר כאן זמן רב בשיחות, אבל כשהגיעה חברת הכנסת מירי רגב ממפלגת השלטון, קבלת הפנים הייתה שונה. לא רוצים אתכם פה, לא מתאים לנו יותר, מכרתם אותנו. מה את עושה פה? את בקואליציה, בשביל מה? אני באמת מבינה את המצוקה שלכם. רגב ניסתה לדבר, אבל נתקלה בהתנגדות. מכאן ואילך העניינים פשוט התדרדרו. תגיד לי, אתה סתום? אני הגשתי הצעת חוק שבוע שעבר, אתם לא יוצאים לדבר עליה. אז אתם עם החברים שלכם, אתם עצועים כנראה. אני באתי לדבר ולא יוצאים לי לדבר. את באת פה במקום לייצג את הצעירים. את מייצגת את השמאל הקיצוני. סוף סוף יש במדינה הזאת מחאה. יש קריאה לא טוב לנו פה, אי אפשר פה. אי אפשר פה, זה מתחיל עם הקוטג' ועובר לרפואה, ועכשיו דיור, ואחר כך ביטוח לאומי ששודד פה. לא טוב לנו.
והאנשים האלה הם אותנטיים והם אמיתיים, ושהפוליטיקאים לא יחרבנו את העניין הזה. ערב טוב לכם, סתיו שפיר ממארגנות מעל המחאה. וזאת רוטשילד תל אביב, נכון? וחברת הכנסת מירי רגב מן הליכוד, תת אלוף במילואים. ערב טוב גם לך. ערב טוב, דן. את נפגעת מזה שאין לו נתנוך להיכנס? זה היה מגיל. וברגע שהבנתי שהקריאות פשיסטית לעברי נאמרו, הבנתי שזה לא מחאה ציבורית על דיור לזוגות צעירים, אלא זה מחאה פוליטית של שמאל קיצוני אנרכיסטי. אתם מצטערים שגירשתם אותם? מתנצלים? מדהים אותי פשוט שאני מבזבזת את הזמן לשבת פה ולהקשיב לזה. מה את אומרת? אני חלק. תתנצלי קודם כל, חצופה. את חלק ממה? ממערכת של אלימות? אני יכולה לדבר? בוודאי. תודה. רוב האנשים, הרוב המוחלט של האנשים שנמצא שם, מתנגדים לאלימות. אני לא אעמוד בראש... שנייה. אני לא אעמוד בראש מחאה אלימה. זה לא יקרה. אני מדברת עם עיתונאים ואני אומרת להם מה קורה. הם לא מייצגים את המעל. זה לא מייצג את המעל, אז בשביל מה אני פה? את מקבלת את זה שנשאר את מהשיחה מחר בבוקר, ותוכל לשאול כמה שאתם רוצים, ולהביע את הסכול, וליישר כמה, ליצור שקיפות. כולם יהיו פה? כולם. וזה כבר מעבר לזה, אהובה. אני ממש מודה לך על העניין הזה שהתחלת, ואת המותווך מדהים, ואת סמל מדהים לשינוי, אבל כל כך הרבה יותר מעורבב מזה, יש כל כך הרבה תסכול. ברור, אבל השאלה אם אפשר... איפה אתם? אז אנחנו נביע את זה כולם ביחד. אנחנו לא מרגישים שהמעל מיוצג. המעל לא מיוצג, אף אחד שגר במעל לא מדבר. לא נגמר. ולא כולנו במעל. יש פה חבורה שעובדים התקשורת. היום הראשון, יש פה חבורה, זה לא מתאים לנו. לא מתאים לנו. מצטער שאני מפריע לך להם. כדאי שתתייחסו למה שקורה שם, כי אחרת... סליחה? כדאי שתתייחסו למה שקורה איתם, כי זה ממש יכול להשפיע. כן, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה באספת בוקר מחר. לא, סבב, סבב. בסדר גמור. תודה רבה. את יודעת מה שמעתי? מה? איפה ישנה דפני ליף? באמת? אנשים מתעסקים מה זה בשטויות? לא יאומן. כאילו המחאה העממית והמנהיגים שלה מורמים מעם ישנים בפנטאוס שלהם בזמן שהעם ישן באוהל. אני שונאת לעבור ברוטשילד. טעית. נכשלת. השמנת. זה קורה פעם בדור. את חייבת להמשיך. יש לך אחריות. מה את עושה עכשיו? אני לא רוצה לאכזב, אבל נגמר לי הכוח. אני רק בן אדם. אני צריכה שנייה כדי להבין מי אני בלי זה. שומרת מרחק כדי לא להיפגע. בוררת מילים. בוכה רק לבד. רק שלא יראו שאין לי יותר מה לתת. ושום דבר כבר לא נכנס. לא באמת. קוראים אל האם להתפלל שמה ששכחנו נרשם במגילות של אור. את חושבת שהחיים שלך יצאו מהמסלול של קולנוע? את תופסת את התקופה הזאת כאיזושהי תקופת ביניים, שירות מילואים לטובת החברה. ועל הלב יש ענאים. את בור. מי יכול לתת מתוך בור? מי בכלל רוצה להתקרב לבור?
מה חסר לך? חסר קצת שמחה בזה. לא, קצת גופינס, פלייפולנס, קאמון. אני כל הזמן חולמת עלייך בלילה, זה מוזר. כי כאילו, אני לא רואה אותך, אני רואה אותך יותר בטלוויזיה מאשר במציאות. ונוצרו לי שתי דמויות כאלה. אני אומרת, איפה דפני כאילו... דעת, שאוהבת לעשות שטויות, שאוהבת לראות את כל הדברים המפגרים האלה ולדבר ב... לא יודעת, כאילו, זה מוזר. את מבינה? כן. איך אתם מודדים עם, עם האמת והשקר, שהשקר הזה, שכל הפרסום וכל הטרוף הזה, זה החיים שלך עכשיו? ערב טוב לתושבי ערי העולים בכל רחבי הארץ. בירושלים, בבאר שבע, ביפו, בכפר סבא, בהוד השרון. תוכלה להוריד בטים עכשיו. נתניה, אלעד, נהריה, קריית שמונה, חיפה, החל ממחר. אחר ממחר. אוקיי, חולון, קריית אונו, אשדוד, שדרות. ממשלות ישראל ממשיכות לאכזב אותנו. לא צריך. זה לא בכל. בסדר. זה ברצינות. האיום נמצא ברצינות. אוקיי. ממשלות ישראל ממשיכות לאכזב אותנו. אנו חשים נבגדים ונטושים. רוב רובו של העם הזה משולל מהזכויות הבסיסיות ביותר. משולל מהזכויות הבסיסיות ביותר. אוקיי. משולל מהזכויות הבסיסיות ביותר. לפיכך, המאבק עולה הערב לשלב הבא. אנו מודיעים בזאת על עצרת מחאה המונית ביום שבת הקרוב, ה-23 ליולי 2011. אנו קוראים לכל ערי האוהלים ברחבי הארץ להגיע אל כיכר הבימה כדי לאחד את קולותינו לשאגה אדירה שתרעיד את זגוגיות החלונות הגבוהים. זו המדינה שלנו, והגיע הזמן להחזיר אותה לעם. עשיתי חזרות, מה אני הולך להגיד? לא הספקתי להגיד שאתה דרמטי. כן, היא ערכית, חרוצה ונחושה. זה מי משמע. איפה אימא? אימא הייתה פה הרגע. איפה? אתם שמעתם מה? לא. צ'רלי ביטון נמצא פה. אני יודעת, תזכיר. אני לא, לא, אני כבר איתו. הייתה לנו כבר שיחה טובה מאוד השבוע. תגידי לי בבקשה. תומך נלהב. תגידי לי בבקשה, דפני. כן. תתארי לעצמי בשתי דקות. אימא די. אל תלכלכי. בסדר, אימא, מה יש לך פה? משהו? כן, אני יודעת, יש לי פה נק. תקשיבי, יש משהו שאני צריכה דפוק לטפל? לחוקר הזה יתקשר אליה מחר. בסדר, זה עוד רגע ייגמר. אין מה לעשות, אבל עדיין... אין לי את הטלפון, אל תעשו לי את זה היום, בבקשה. אמא, לא היום. משהו
שיחל לפני פחות משבוע וחצי כמעל מחאה בין שלושה אוהלים בסדרות רוטשילד בתל אביב, הופך הערב למפגן מחאה מרשים הרבה מעבר לציפיות של המארגנים. אלפי בני אדם גודשים כאן את אזור כיכר הבימה בתל אביב. תתביישו לכם, חוץ מהם אתם. בסדר. מה הניסוח הזה? זה הניסוח שיש שם. זה הניסוח שלך, זה לא ישתנה כלום. זה מה ששלחתי מהבית שלך, לא נגעתי בזה. זה לא נכון, בגלל שיש פה את הזה על החרדים והערבים. אז תעיפי על זה. לא, זה תעשי לי לכל שזה משהו. אבל אתה מבין, זה אומר שכאילו... אני לא אקריא נאום, שאולי לפי התיקונים שאני ורגע עשינו. יש שם דקויות שהן חשובות לי. אה, תראו, פחות מקורה שם. בסדר, אבל אתם שיניתם את זה בלי כאילו להגיד, כאילו מישהו שינה את זה בלי לתת דעת. ברד, עוצמה, גם תעשו! עוצמה! הכרתי אותה לראשונה, לפני שבועיים היא הייתה רק בחורה צעירה שפתחה איבנט בפייסבוק. דפני ליף! יש פה טקסט כתוב, אבל זה בסדר מבחינתכם, אני לא אשתמש בו. אני חושבת שזה פשוט לא יאומן כמה שאני וכל בן אדם שפתח אוהל, נראה לי, ברחבי הארץ בשבוע וקצת האחרונים, כמה התרגלנו לכעוס לבד, כמה התרגלנו לכאוב לבד. והגאוש היה... אנחנו לא לבד. בחיים לא חשבתי שבזה שאני אוותר על הדירה שלי אני אמצא את הבית. גג זה בסיס. בית זה בסיס. אין זמן לחלום כשרק מחפשים לממן שכר דירה. אין זמן לחלום כשרק מנסים לחזות משכנתה. רעש. בואו נזכיר לכל מי שיושב במגדל השן שיש כאן עם שיושב באוהלים ורוצה לקבוע את המדינה הזו בחזרה. זו המדינה שלנו, של כולנו. תמיד שואלים כשכתבים תסריט מה יש לדמות להפסיד ומה יש לדמות להרוויח.
יש לי כרגע הרבה יותר מה להפסיד ממה להרוויח. להישאר במאבק הזה. זה מה שאני מרגישה. מה יש לך להפסיד? פרטיות שכבר על ידי הפסדתי. אתה מתחלה. הפכתי להיות פרנואידית. את מקום העבודה, את הדירה. צריך למצוא איזה דרך... אחת אני אשב פה ברחוב עם הבחור הזה שעושה יודל. הדבר שהכי מפחיד אותי זה שאני אשתנה. שתפיסת עולם שלי תשתנה, שאני אהיה בן אדם פחות טוב, יותר סקן. נראה לך שזה יכול לקרות? כן, אני חושבת שבשביל לתחזק משהו כמו זה, עם הקרישים האלו, עם האגואים האלו, צריך לפתח חסינות. והחסינות הזאת לא מתשרת אותי בתור בן אדם, היא תבלום אותי. אי אפשר להחזיק לאורך זמן שאנחנו ישנים 4-5 שעות בלילה. לא רוצה לשמוע על העולים האלה יותר, בואו נפריד את זה. יש את כאילו את הקטע הצפוני שהוא רוחש וגועש, אבל יש שם מיליון אנשים למעלה, משפחות, אנשים מקסימים, מדהימים שמנגנים כל הלילה ומדברים ומתווכחים, ולמטה יש כאילו מין ארס כזה מטורף, אבל בתכלס כל מה שאני למעלה אני מדלג שכאילו... זה גם נורא נכון. זה בדיוק ההבדל באוכלוסייה. שיקון ותיקים זה שיקון הגרעיני, הבעייתי, זה שנורא רצה לצאת לרחוב. אגב, אפשר באיזשהו אופן לפרק את המעלה למטה ולהעביר את הכל למעלה. הדרך המאוד פשוטה לפתור את זה בעיניי זה שאנחנו צריכים ללכת בתור קבוצה, בתור הקבוצה, ולשבת מול המליה של רוטשילד. עם כמה שזה מלחיץ, אוקיי? כל מה שאנשים רוצים זה שקיפות, באמת, זה כל מה שאנשים רוצים. זה לא נכון. אנשים רוצים לא רק שקיפות, אנשים רוצים להיות חלק מקבלת ההחלטות. ופה מתחילה הבעיה, זה לא נעים לומר, אני פתאום מוצאת עצמי מפתחת איזה גישות נורא טוטליטריות. לא פשיסטיות, אבל מאוד טוטליטריות. לא, הדבר הזה לא יכול להתנהל בדמוקרטיה ישירה. נכון. מי תופס דמוקרטיה ישירה? אין כזה דבר. לא, תקשיבי, אני אומר לך, אני כל יום, כל רגע במעל הזה, כל רגע במעל הזה מסית אותי מהמטרה האמיתית. הכתובת שלי זה לא המעל הזה, עם כל הכבוד. הכתובת שלי נמצאת בירושלים. יכול להיות שזה כבר לא מעניין אותך, אבל אתה חייב לזכור שיש פה אוכלוסייה מגוונת לצעול לג'יט. אני לא אומר שזה לא לג'יט. זה פשוט אומר שזה לא מעניין אותך. לא, את לא מבינה בכלל. זה כאילו נראה מין וודסטוק שכולם אוהבים אחד השני. למעשה מדובר באוסף אדיר של אגואים, שכל אחד, כל מה שהוא רוצה, יש לי אחד, זה להשמיע את דברו, וכולם אומרים אותו דבר בדיוק, אבל חשוב להם שהמילים שלהם יהיו בדיוק. זה פשוט... בסדר, אבל... באמת, אין בינינו הבדלים. הדבר שלי הכי חשוב, ומה שקורה פה, וזה הכי חשוב לי. אוקיי? זה עושה לי את היום. אני מוכנה כל היום רק לשבת ולהקשיב לאנשים. כי זאת אני, זה מה שאני עושה, אני לא פוליטיקאית ואני שונאת את השיטה וזה למה רציתי לפתוח את האוהל הזה, אבל זה הכוח שאני מגיעה איתו, אני מגיעה עם הסבלנות הזאת. אז בואו נגיע לזה. דפני, אני חייבת להגיד את זה, אני מצטערת. העניין הזה על להבין מה התפקיד שלך במערך פה, ולהבין שאנחנו כולנו האנשים שהם הידיים ואת הפרצוף שמקשר עם האנשים, אנחנו הבנו אותו מזמן. את מצוינת בזה, את מצוינת בליצור את הקשר הזה עם אנשים, את באמת הפנים של המאבק הזה. היה שלב שבו קצת חרגת מתפקידך, וזה היה השלב שהתחלנו לפשל. וזה נורא נורא חשוב שתזכרי את זה, ואני חושבת שזו המסקנה שכולנו הפנמנו מזמן. ציינו קרן בעוד זמן קצר ראש הממשלה יעלה והציג תוכנית שבעצם אפשר לומר הושגה אחרי ככה דיונים מרתונים, אבל באוצר את אומרת לנו לא כל כך מרוצים מהתוכנית הזאת. לא, באוצר מאוד לא אוהבים את התוכנית הזאת מהסיבה הפשוטה שמדובר בתוכניות שנמצאות כבר על המדע. חבר'ה, יש אפשרות לאפשר לאנשים שגרים כאן לראות את מה שקורה. יש פה יותר מצלמות מאנשים. מצוקת הדיור בישראל היא מצוקה אמיתית, והיא לא... דבר שמישהו מפברק, לא דבר שמלאכותי, זו בעיה אמיתית וכל אחד, כל מי שעיניו בראשו ואמפתיה בליבו מבין שזו בעיה. אני זיהיתי את הבעיה הזאת עוד לפני
הפכתי לראש ממשלה בפעם השנייה. בעצם זיהיתי אותה כשהייתי שר אוצר. אני ראש הממשלה להתחיל את הרפורמה הראשונה. בוא ניתן לו עד הסוף. בינתיים בשלב מה אנחנו עושים. יש לנו הישגים כבירים, יש לנו עכשיו למשל את האבטלה נמוכה ביותר מזה עשרות שנים, ואולי הכלכלה הנמוכה ביותר בכלכלות מדינות המערב. יש לנו בירוקרטיה שקשה פשוט לתאר אותה. אז אם לנו קצת ביתר תירות, אנחנו ככה ניתן סיכום של נאחר. בינתיים לא היה משפט שלא יחזב אותי. ראש הממשלה מציג כאן את התוכנית שלו שעיקרה הוזלה משמעותית בקרקע כדי לאפשר דיור מוזלגנים דירקטיות ובין ההסכרות. אני לא חושבת שנתניהו רואה טלוויזיה, קורא עיתון בשבוע האחרון. אני לא רוצה לדבר כרגע, אני עצבנית מדי. אני לא רוצה לדבר כרגע. לא, גם בלי לצלם, אני לא רוצה לדבר, אני עצבנית מדי. חברים, אנחנו רוצים להתחיל. שנייה. חבר'ה, אנחנו לא עושים שאלות, נכון? מה? לא עונים על שאלות, נכון? לא. בוא נחכה שתי דקות. רבותיי, בטחורה, שיהיה להם אוויר. סבירה אחת. יאללה, תתחיל. טוב, יאללה. כשיצאנו לכאן עם האוהלים שלנו לפני 10 ימים, אמרו שאנחנו ילדי שמנת מתל אביב. כשהצטרפו אלינו זוגות צעירים, מבוגרים וקשישים, אמרו שאנחנו שמאלנים מזויים. מה שנתניהו מציע הוא לא פחות מאשר הונאה. לא רק שהוא ממשיך את המדיניות הצינית שלו, הוא אף מחריף אותה, ועוד מעז להביט בנו ישר בעיניים ולשקר. ביום שבת בשעה 9, בערים רבות, נצעד במקביל ונקיים הצהרות, בהן נצעק מעל כל במה, ביבי, העם דורש צדק חברתי. תודה רבה לכולם. אנחנו מבקשים מראש הממשלה ומממשלתו ומכל הפחות שפועלים כאן, בבקשה, הפסיקו לשלוח לכאן את הפרובוקטורים האלימים שלכם. מי שמדברת. כדי להפוך את המחאה הזו לאלימה. נא להפסיק לחבל במחאה הזו. מנהיגי המחאה הצעירים של קיץ 2011 עוברים מהסדרה אל בית המפלגה. איציק שמולי מצטרף היום לעבודה, גם סתיו שפיר. סתיו את הרוח העמוקה של המחאה. אולי פספסתי את הזדמנות חיי. למצב, למנף, להצליח. אבל זה לא מרגיש נכון. זה לא שלי. אנשים לא בחרו בי. הם בחרו בעצמם. טוב, בואי נבדוק אם הרעיון עובד, אם המיקרופון עובד, אם יש סאונד. אני לא שומע. לא. לא. טוב, נעבוד פשוט עם המיקרופון הלא עובד הזה. אני לפעמים את מרגישה שתפקיד שלך היה להוציא את האוהל הראשון ותו לא. כן. כן? תודה רבה, דפני ליף. אבא שלי היה אומר לי שהחירות האינטלקטואלית תהיה האחרונה שתישאר לי, שבזה אסור לגעת. איך מפוסטר של סיכוי ותקווה להמון אנשים את הופכת לסמל של אכזבה? וואו. ובכל פעם שאני שותקת נשמטת עוד חתיכה מהחירות שלי. אסור לך לכעוס. רק על עצמך. משהו הפריע לי, וחשבתי שזה לא נכון לעשות את זה. קמתי וניסיתי לשנות. והפכו אותי לסמל, אני לא. סמל, אני חושבת שסמל, עוד פעם אני אומרת, זה על דגל. זה על איזשהו בפלה, איזה, אני לא. מי על הסמל? סמל? אוקיי. תתנהגו אליי כסמל, תכבדו אותי. אל תכתבו עליי ביקורות לא טובות. תפרנסו אותי. כי אני סמל! אני לא. אני לא, אני רוצה להתפרע כמו כולם, ואני רוצה להשתגע כמו כולם, ואני רוצה לטייל כמו כולם, ואני רוצה להתלבש איך שאני רוצה, ולעשות מה שאני רוצה. להשתגע! אני לא סמל. דפני, את סמל?
מה? הצמד? מפגינים בכל רחבי הארץ, בין תל אביב לבאר שבע לירושלים. חיפה 10,000, ירושלים 10,000, אשדוד 7,000, באר שבע 7,000, מודיעין 2,500. וואו, כמה באשקלון? לא יודע. כמה בנצרת? לא יודע. ונראה שרק סביב שולחן הממשלה נותרו עוד כמה אנשים שפשוט לא מבינים. באנו להסביר לאנשים שיושבים בממשלה, לכלכלנים החכמים, שבית ספר הוא לא בית עסק. אנחנו, אנשים במדינה מתוקנת, נאלץ להילחם על זכויות בסיסיות כמו שירותי רפואה. איתנו יכול להיות מקרה סוציאלי. אדוני השוטר, גם אתה שווה יותר. השוטר, גם אתה שווה יותר. אדוני השוטר, גם אתה שווה יותר. למען הילדים שלי, שאני לא אשקר לך. הנה, ארבע תם פה, את רואה? אבל מה שאני אומר לך, מכל ליבי, מכל ליבי ונפשי, אני רוצה גם, אני לא יודע איך לקרוא לכל הנכים, אני יש לי 100% נכות, אני עושה דיאליזה, אני גדל ארבע ילדים, עם 3,650 תרופות, רק המדבקה הזאת, 250 שקל, רק 10 כאלו מדבקות. אין עם מי לדבר, אבל לא יודע למה הנכים לא באים גם איתכם עם כוח. לא, איפה הם? אני אראה לך תעודת נכה. לא צריך להראות לי תעודת נכה. אין לי כוח. אני יודע, לנו יש. זה היה מדהים, זה שעליתי לשם חבורה כזאת מיוחדת, זה היה נפלא, זה היה מדהים, זה היה מדהים, דאפני, איזה ראש יש לכם, אתם גאונים. זה היה, אתם גאונים. אנשים פשוט, מה אתה שם? מה אתה שם? עוד בוק של התרומות? לא נותנים לי לעבור, מרוב זה שמוצאים לצפוק. אה, סיוע, מי גאנים. אתם מעורים? אומי גאנ. אה,
אנחנו הדור שגדל פה על החוקים והכתבו אותנו, כל כך הכתבו אותנו. This was the climax out of social protests here in Israel, the largest that this country has ever seen. This social protest has brought together so many different facets of Israeli society that you never see together. Until now, Prime Minister Benjamin Netanyahu has mostly kept quiet. He appointed, however, a committee headed by Professor Manuel Trachtenberg to deal with the demands. אנו קוראים בהזדמנות זו לפרופסור טרכטנברג להתפטר לאלתר מרשות ועדת השרה כזאת, ולא להיזכר בהיסטוריה של עם ישראל כאחראי להונאה השלטונית הזו. מי שמח לדבר בשם כולן? אז נכון, הרמת פה מחאה יפה, הדלקת את הזיק הראשוני שהוציא 300 אלף איש לרחובות, וגם עשו עלייך כמה כתבות נחמדות ביומני סוף השבוע. אבל את מי את מייצגת כשאת אומרת אנחנו? מי שעושה את המסיבת עיתונאים זה ההנהגה עכשיו. מי? מטה. יש מטה. יש מטה. אף אחד שיושב שם לא נבחר על ידי אף אחד. האם במו ידם נפגעו מארגני המאבק בצונמי החברתי המשמעותי ביותר שהתרחש כאן, ואולי בדיוק להפך, כי ציניקנים הרי לא עושים מהפכות, אז אולי דווקא חוסר הניסיון והנאיביות הם החומרים שמהם עשוי לבוא השינוי. דפני ליף יכולה להנהיג מחאה אזרחית כשהיא לא שרתה בצבא, לא עשתה שירות לאומי, כלומר, לא מילאה את החובות הבסיסיות שמצופה שכל אזרח ימלא. מאיפה יש לה לגיטימציה להוביל מהלך כל כך לא פשוט? באיזשהו אופן אני באמת מנסה להבין מי זאת ממש מנהיגת המחאה שאנחנו לרוב מהללים ומלטפים ולא מעיזים לשאול את השאלות הקשות. אוקיי, אז כל הכבוד לך שאתה מעז לשאול את השאלות הקשות. אני לא מצפה לקומפלימנט, אני רוצה ככה לקבל אולי תשובה יותר ברורה איך מי שגדלה בירושלים ברחוב הסמוך לבית ראש הממשלה ועברה לגור עם ההורים בכפר שמריהו הצליחה לעשות תואר יחסית בקלות מבחינה כלכלית, יכולה להוביל מחאה חברתית כזאת. עד כמה את באמת מחוברת למצוקה בירוחם, באופקים, בקריית שמונה? זאת שאלה לגיטימית, אני חושב. ומה שאני עשיתי ומה שאני מרגישה שהוא חלק ממי שאני, זה רק חלק ממה שקורה כאן ברמה הכלל ארצית. והמחאה הזו היא הרבה יותר גדולה מכלל חלקיה. כן, אבל המחאה הזאת... ואני ממש מתנצלת, אני צריכה ללכת, אז תודה רבה. יושבי פה. מה זה רעיון? מה קורה? מה המצב? טוב? כן. ממשיכים? בטח. נראה להם? נראה להם. נראה להם. עשי לי סיכום בעיניים של האחד עכשיו. בואי נתחיל בזה. אני לא יודעת איך עושים סיכום למשהו כזה, בייחוד שזה עוד לא הגיע לשיא. ארוחת צהריים, יש ארוחת צהריים. מי שרוצה לנסוע לירושלים, נא להירשם אצל עדי ליד המטבח. סיכום ביניים. אני לא יודעת איך לענות על זה, באמת. אני מחזיר אותך ליום הראשון. אוקיי. באנו לפה, אוהל, משטרה. באים לפה, עירייה, רוצים שיזיזו, הולכים לסינמטק, חוזרים לפה, שמים אוהל, מתחילים להגיע אנשים. לילה ראשון. זה היום הראשון. אנחנו חודש וחצי אחר כך. בגלל זה אני שואל. כאילו... משהו אחר לגמרי. מה זה היום? בג"ץ. איך את רואה את התפקיד שלך פה? אם היית שואל אותי לפני אפילו שבוע, הייתי אומרת ש... אני עלה תאנה.
מתי הבנת את זה? שהתחיל להיות מאוד מאוד קשה. לשמור על זה נקי. סליחה, אנחנו רואים דיס? כן. אדוני, בבקשה, אל תפריע לנו. בסדר, אחי. לא צריך לקרוס. אני לא כועס, אני מבקש פעם שלישית. כן, סליחה. אני לא זוכרת אפילו מה השאלה, יונתן. איזה סוף היית כותבת לסיפור הזה? לא יודעת. ללכת. מי שלא ישן לא חולם, ומי שלא חולם כועס, ומי שכועס כועס, ומי שלא אוכל רעב, ומי שלא עוצר שובר, ומי ששובר יישבר, ומה שלא עובר לא עובר לא עובר לא עובר לא עובר לא עובר. אני מפניה, אני מפניה.
אבל אני בפרוטה, אני בלדה. אתה יודע, תראה, בסדר, יביאו לך את הציוד, יביאו לך את הציוד. בן, תראה. תירגע, יביאו לך את הציוד, תירגע, יביאו לך את הציוד. מסתובבת בעולם כמו פלייר נודד. מדברת בשם מחאה שכבר לא קיימת ברחוב. עונה על שאלות. איך זה התחיל? למה זה נגמר? ומה יצא מזה בסוף? מספרת את הסיפור שאנשים רוצים לשמוע. זוג צעיר שמודה לך. זוג צעיר שמודה לך. אבל המחירים רק עלו, והמחאה הרסה את המשק הישראלי. עדיין נאלצים לגור בחצר של ההורים. אבל עדיין ניסית. אבל גם לא הפסקתי. מתי כבר יעלו עליי שאני זיוף אחד גדול? How do you make sure you don't become part of the system? You are a part of the system, but I mean in your soul. I think you just entered the system. Yes. It's a part of, because most of the things we cannot fight against it, so you just adopt it to that. Yeah, how do you make sure change. You don't get adopted and you neglect the parts that are you? That's difficult. I think that the main core of you never changes, but you just accept, because you cannot change it. First, I think that you fight against it, but then the system is so big that you really cannot change it, and you just adapt yourself. And now we have a special opportunity because Daphni Leef, she's really strange person because even she has no title, and normally we can say the president whatever or chairman whatever. So far she's only a leader, as was mentioned on our poster. She's a person who collected the crowd, which is very important in politics. גם אני בעצם שחקנית על המגרש, במשחק בו מדברים על ולא עושים את. משחק בו רעיון הוא כלי לשימור כוח. משחק בו לאנשים יש מחיר, והוא נמוך. הם כלי שאפשר להשליך לאחר השימוש. האוהל הוא סמל. מה שחשוב זה לחזור ולמחות ולדאוג לכך שיש שינוי בסדר עדיפויות של ממשלת ישראל. Oh,
מתנגד, יורה. לא כי עוצרים אותי! כי זה מה שעושים, אתה רוצה להתנגד לפאקינג שוטה הזאת! הכעס מתפשט כמו רעל בתוך הגוף. אלימות זו אנרגיה מתפרצת, ואלימות זה גם לנסות לעצור אותה. לנסות לשכנע את ההמון שהכעס לא מוצדק. להעניש למען יראו ויראו. לנצל את האמת במקום להקשיב לה, בשביל למחוק אותה מהזיכרון. גם מניפולציה זו אלימות. ידידיי חברי הכנסת, אני מבקש לקיים את הבחירות ביום שלישי, י' א' בשבט, ה-22 בינואר 2013. ב-22 בינואר אני הולך להצביע כי אני זוכר מה עשיתי בקיץ 2011. זוכרים מה דרשנו שם ברחובות? הפערים החברתיים זינקו, יקר וקשה יותר לחיות כאן. מעמד הביניים, אלה שעובדים הכי קשה, לעולם לא יוכלו לקנות דירה. אלה שלא עובדים, מקבלים דירות בחצי כסף. הפוך, אני אומר לכם, הפוך, הפוך. דפני ליף, מי שהובילה את המחאה החברתית, מצאה את עצמה השבוע על ספסל הנאשמים. צרו מורים, רצו לשים אוהלים במרכז של הדירה, הפקחים לא נתנו לנסים. גברת דפני, ראינו אותה שהיא דוחפת, שוטר, פרסת עלילה ששוטר במשדת סלן שקר. אם מישהי אומרת לכם שהיא תתלווה אליכם, למה אתה בכלל צריך לגעת בה? יש לי צורך להחזיק בה, שהיא לא יעלו אותה. אתה זוכר שהיא אמרה לך שאתם מחליבים לה? שלקחת? בוודאי. מה לעשות? לא להחליב. להחליב. מישהו פעם סיפר לי איך מאלפים גור פילים. מרביצים לו עם במבוק עד שיוצאת ממנו רוח החיים. עד שהוא לא מנסה יותר לברוח.
לפקוח עיניים ולעצור. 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 לפקוח. אחרי הנפילה, התנופה הראשונה כדי לקום היא הכי קשה. את צריכה להיזכר שיש לך רגליים לעמוד עליהן, לוותר על הפחד מליפול, ולתת מקום לכל שאומר אני יכולה. גם אם את מרגישה פחד, זה אומר שאת בחיים. את עוד בחיים. לחלום זה להיות.